תשמע, יש משהו שאני צריכה להגיד לך. אני לא רוצה להיות חברה שלך יותר. זה לא שאני ברוגז זה עושה עליך חרם, זה פשוט לא מתאים לי יותר. הבנתי שאתה לא חבר איתי, אתה רק חד פעמי. ועכשיו, יש לי חבר חדש. את מזיקה לסביבה וזה נמאס לכולם. אוי! תן לך אחת מרדה, אנחנו מכל אסחב. אני לא רוצה לראות אותך. בתל אביב יופו נפרדים מהכלים החד פעמים ועוברים להגשה בכלים רב פעמים. ביחד נשמר על הסביבה נקייה לילדים, שזה אנחנו, אז ברור שנשמר.